נמצאת איתנו היום מירב, בשבוע 36 להריונה. תודה מירב שאת איתנו היום. אני הולכת להדגים היום איך עושים טיפול בהיפוך למי שנמצאת בשבוע 35-36, ועובר שלה עדיין מתהפך למצג ראש. בשביל ההיפוך אנחנו נשתמש בשני דברים. ברפואה הסינית משתמשים במחטים, מחטים של דיקור. ככה בעצם נוגעים בנקודות שנמצאים על גבי מרידיאנים. הנקודה שהיום נרצה לטפל בה נמצאת בקצה של הזרת. זאת נקודת הקצה של מרידיאן של פוחית השתן, והיא אחראית בנושא של היפוך עובר. כשהמחט נמצאת בפנים, אני לוקחת את המוקסה. המוקסה הוא סיגר סיני שעשוי מעלי לענה. את המוקסה מחממים כמו סיגר, והוא יוצר חום מיוחד מעל המחט עצמה. אז 15 דקות אנחנו נחמם רגל אחת וגם את הרגל השנייה. לאחר מכן אני נותנת את המוקסה למטופלת ומסבירה לה שהיא צריכה להמשיך בתהליך של חימום הנקודה בקצה של הזרת למשך 5 ימים, פעמיים ביום, 15 דקות כל פעם. חשוב לי לציין שטיפולי היפוך עובר על פי הרפואה הסינית מצליחים בכ-80% מהמקרים. אם הטיפול לא הצליח מאיזושהי סיבה, אני ממליצה לשקול לגשת בשבוע 38 לעשות היפוך רפואי חיצוני בבית חולים. בכל מקרה, אני מאחלת לך לידה נפלאה, מעצימה וחווייתית במיוחד.